הדברים, אז ועכשיו הוא לקח את הדברים רק לרעתו. הוא משתמש בשכל הזה, אבל כדי לייצר יותר רע. במקום כדי לייצר יותר טוב, או לייצר ניטרליות, מהשכל הזה אתה יכול לייצר יותר טוב, אתה יכול לייצר יותר רע, ואתה יכול לייצר ניטרליות. מה שאתה רוצה תייצר, נתנו לך את הכלי לייצר הכל. יש בן אדם שהוא מתרגל להפוך, אבל הוא הופך רק את הדברים הטובים בלעים. שיש רעים הוא לא הופך לטועל לדוגמה. אבל זה יכול לדחוף קצת עליה. מה אמרתי? שגם אם הניתוח לא הצליח, הוא יצא בסוף בכל מקרה. אמרתי את זה מראש, נכון? אמרתי, בכל מקרה זה יצליח. אתה צריך לתור עמדינה. אני גם עמדין. טוב, וזה מבחינות אחר, וזה בוודאי תינה הייתה בליבו. מה זה נקרא תינה? תינה הכוונה שרץ. זאת אומרת, הוא מלכתחילה בא בכוונות לא משהו, והוא הצליח לקחת את ההוגה, להרוס אותה וקלקל את מה שזה. אוקיי, כמו שאמרו על אחר, ועל כן בהכרח שימצא בצדיק את שלו. זאת אומרת, מוכרח שכשאומרים לך דבר נכון, שתהיה לך את האפשרות להפוך אותו לדבר לא נכון. למרות שמה שאני אומר עכשיו זה גם לא נכון, כי מבחינה אובייקטיבית מוחלטת הכל נכון, אבל אף על פי כן, באופן יחסי של נכון ולא נכון, אז כשצדיק אומר לך משהו, מוכרח שתהיה לך את האפשרות לחשוב שהצדיק הזה הוא רשע. חייב, אין אופציה שצדיק יגיד לך משהו ושתוכל להיות בטוח שהוא צדיק. חייב שתהיה את האופציה שאם אתה צדיק תחשוב שהוא צדיק, אם אתה משוגע תחשוב שהוא משוגע, אם אתה עומד למות תחשוב שהוא מת, ואם אתה רשע תחשוב שהוא רשע. כאילו יש את כל ההיבטים ואתה עכשיו פרשת מה שאתה רוצה. אוקיי, ועל זה נאמר בפרשים יכשלו בם, כי בהכרח, כי הרב בהכרח שיהיה לו את שני הכוחות האלו כנן. אוקיי, זה קראתי פה בלמד א' חלק א'. עכשיו, למה קראתי את זה? כי לפחות להביע רעיון שרבי נחמן אומר שגם מי שמשתגע, הוא גם הלך בדרך הנכונה. מי אמר שרבי נחמן מה שהוא אומר זה נכון? רבי נחמן, אוקיי, אבל רבי נחמן אמר את זה. עכשיו אני רוצה לקרוא לכם דבר יותר מעניין בחלק ב' בתורה ה' של רבי נחמן, וכתוב פה משהו יותר מעניין. רבי נחמן אומר שיש שני סוגי שינה. יש חלום על ידי מלאך, ויש חלום על ידי שד. מה זאת אומרת חלום על ידי מלאך? יש בנם שהוא הולך לישון, ושהוא קם, זה כאילו הוא חלם על מלאכים. יש בנם שהוא קם, כאילו הוא חלם על שדים. זה נראה לך שהוא ישן וחולם על שדים, זה נראה לך שהוא ישן וחולם על מלאכים. השאלה את מי הוא פגש בחלום. עכשיו, רבי נחמן אומר שהמלאכים, איך מחליטים על מה תחלום? רבי נחמן אומר, המאכלים, החלום הוא לפי המאכלים. לפי מה שאכלת קודם, לפי זה אתה חולם אחר כך. עכשיו, מה הכוונה אוכל? לא, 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 אוכל, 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 הכוונה היא מה שלמדת, מה שהבנת, המאכלים שהכנת את הנפש שלך, הם אלה שאחראים על מה שאתה חולם. עכשיו, מה הכוונה חלום על ידי מלאך? מה הכוונה? מה? כי אם אני מדבר ברור, הם זורקים את הספר. הנה, אני מדבר ברור, הם זרקו את הספר, ראית? אתה, לא זרקת אותו? עוד לא? עוד לא? אחרי שציין לקרוא תזרוק. שלוש פעמים. טוב, בוא נתקדם קדימה בסיפור. בוא נתקדם. בכל מקרה, רבי נחמן אומר כזה דבר, המאכלים הרוחניים שאתה אוכל, הם אלה בעצם שאחראים, האם אתה תחלום חלומו של שדי. עכשיו, מה הכוונה חלום על ידי מלאך? הכוונה היא שהעולם הזה הוא בחינת חלום. יש אחד שהחלום של החיים האלה נראה לו כמו חלום של שדי, ויש אחד שהחלום של החיים האלה נראה כמו חלום של מלאכים, והכל תלוי מה אכלת קודם. עכשיו, רבי נחמן מדבר על נושא החלום, ואז הוא מדבר על דבר שנקרא הסתלקות משה. משה זה נקרא שכל וכו' וכו'. רבי נחמן אומר כזה דבר, כי באמת רבי נחמן אומר שצריך שהשכל יהיה מזוכח וכו' וכו'. ואז רבי נחמן אומר כזה דבר, כי באמת צריכים לסלק את המוח. לא, כי באמת צריכים דייקה לסלק את המוח. רבי נחמן אומר, אתה רוצה את האמת? למרות שאני אומר לך להשתמש בשכל, להשתמש בשכל, להשתמש בשכל, להשתמש בשכל, אתה רוצה את האמת? למרות שגם מה שהוא אומר עכשיו, בשביל צריך שכל להבין מה הוא אומר, כן? אבל הוא אומר, אתה רוצה את האמת? צריך דייקה לסלק את המוח. אתה צריך את השכל שלך לזרוק אותו לגמרי. כל מה שאתה מבין בשכל, זרוק אותו לפח. למה? כי צריכים להשליך את כל החוכמות ולעבוד את השם בפשיטות. מה הכוונה בפשיטות? אתה צריך להגיע למצב שאתה חי את החיים שלך, מחובר לאחדות, לעבוד את השם סלש מחובר לאחדות בפשיטות, בלי שום שכל.
שטוב לך, לא בגלל שיש לך איזה שכל שגורם לך שיהיה לך טוב, שטוב לך בלי שכל בכלל. אתה לא צריך להתאמץ, להבין, יתרונות, חסרונות, זה, זה. טוב לך באינסטינקטיבי, בלי שכל. עכשיו, כי צריך שיהיו מעשיו מרובים מחוכמתו. מזכיר אבל את זה, את הקטע הזה של כוס המלח, חצי כוס המלח. מה זה קשור חצי כוס המלח? הוא אמר לי, הוא שאמרו, הוא אמר, צריך לזרוק את השכל. לא לזרוק את השכל, אבל אם אתה מבין שטוב, בלי שום קשר, אז זה גם שכל. ואיך אתה בא עם כוס ריקה? יש לך קושייה, תרשום הפתק. על הצדיק לא מקשים קושיות, עכשיו בוא נתקדם. ועל כן, ועל כן, תזרוק את השכל. הנה, ברסלב טיפוסי אומר לך, תקשיב, יש לך קושיות, תזרוק את השכל. אבל אתה אומר לו, אני רוצה להבין. אומר לך, לא, לא, תאמין לי, אבל את מה שכתוב פה תזרוק את השכל. תאמין, הוא כאילו אומר, על דבר אחד אומר לך תשתמש, להבין אותי תשתמש, אבל להבין אותו תזרוק. אבל בוא נתקדם. רבי נחמן אומר, על כן, צריכים לסלק את כל החוכמות ולעבוד את השם בפשידות בלי שום חוכמות. רבי נחמן אומר, אתה צריך לחיות את החיים שלך בלי שום חוכמות, אבל לא מבעיה חוכמות של שטות של סתם בני אדם. אלא אפילו חוכמות גמורות, אפילו מי שיש לו מוח גדול באמת, כשהוא מגיע לאיזה עבודה, הוא צריך להשליך את כל החוכמות ולעסוק בעבודתו התברך בפשיטות. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, לא רק שאתה צריך להיפטר מהשכל המשוגע שלך, אלא אפילו מהשכל שנראה לך חכם, גם ממנו אתה צריך להיפטר. זאת אומרת, יש כמה תודעות, יש את האנשים שחושבים שהם חכמים, ויש את האנשים שהם חכמים. רבי נחמן אומר, גם בדברים שאתה חכם, גם שם אתה צריך לזרוק את השכל. אל תזרוק רק את השכל ליומיומי, תזרוק גם את השכל לחכם. זאת אומרת, גם הדיבורים על האחדות והבנה ופירושים והיפוכו וסיפורים, וזה גם את זה תזרוק לפח. כאילו, גם החוכמות החכמות, גם אותן זרוק לפח. כמו שאומרים בבודהיזם, על האמיתה שלנו. לא, אבל אני רוצה לחדד עוד פעם. יש שני סוגי שכל. יש את השכל של היומיום, שכל. יש שכל, אלוהים רצה, לא רצה, כן רצה, יש לי בחירה, אין לי בחירה, הפוך ולפני ואחרי זה. רבי נחמן אומר, תקשיב, גם את השכל הזה אתה צריך לזרוק. גם את זה שזה שכל, אתה אומר, מה, תראה איזה שכל חכם זה, איך אני מבין, ואיך זה. זרוק, לא מעניין. זרוק לפח. למה? מה הרעיון שמתחבר נשאר? כי השגת הבורא זה בלי שום שכל. עכשיו תקשיב, רגע, אז אני קורא. אז אני קורא, רגע, חברים, אני קורא. הלאה. רבי נחמן אומר, וצריך אפילו, עכשיו תקשיבו עוד פעם את הדיוק, וצריך אפילו להתנהג ולעשות דברים שנראה כמשוגע בשביל עבודת השם. בבחינת באהבתה תשגה תמיד, שבשביל אהבת השם צריכים לעשות דברים שנראים כשיגעון, צריכים לעשות דברים שנראים כשיגעון כדי לעשות מצוותה ורצונו יתברך. כי צריכים להתגלגל בכל מיני רפש וטית, בשביל עבודת השם ידעך במצוותיו. רבי נחמן אומר, בן אדם צריך להתנהג ולעשות דברים שהוא נראה כמשוגע. זאת אומרת, מה הכוונה? מה זה אומר? זה אומר שכשאתה מתחיל להבין, לנסות להבין את עצמך, אתה צריך לנסות למצוא פירושים גם שהם נראים לך משוגעים. זאת אומרת, אם אתה מנסה להתקרב לאלוהים, אתה אומר, אבל, ואתה לא מוכן לנסות להשתגע, אז אתה לא באמת במסלול הנכון. כי בסופו של דבר אלוהים זה שכל כל כך גדול, שכדי להבין אותו אתה חייב להיות משוגע. אתה לא יכול להיות חכם בחוכמה שלך, ולהבין את אלוהים בחוכמה שלו, אבל האופציה שלך לקפוץ לשכל של אלוהים, זה על ידי מה שנקרא אצלך שיגעון. בשכל שלך קוראים לזה שיגעון, בשכל של אלוהים אתה המשוגע. אז אתה כמשוגע, כדי להבין את אלוהים אתה חייב להשתגע. אבל מה זה אומר פרקטית? זה אומר שכשאתה מנסה להבין את עצמך, אל תפחד להביא רעיונות שנראים משוגעים. זה מה שזה אומר בפשיטות. נגיד לדוגמה, אתה שואל את עצמך שאלה, למה אני אוהב אותה אם זה גורם לי להרגיש רע? תחשוב על הרעיון הכי משוגע, אולי אני רוצה לגרום לעצמי להרגיש רע? לא, לא, זה לא יכול להיות. תתחיל לחשוב על הדברים שלא יכולים להיות. ותשימו לב, רבי נחמן אמר, תסתכלו במסלול. עוד פעם, ויכול להיות שיש לזה היפוכות, אבל כאן מסבירים מה כתוב. רבי נחמן אמר כזה דבר. וצריך אפילו להתנהג ולעשות דברים שנראה כמשוגע. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, חלק מהמסלול, אתה רוצה לדעת אם אתה הולך במסלול נכון או לא, תבדוק מתי לאחרונה עשית דבר שנראה לך משוגע. עכשיו, מה הכוונה עשית דבר שנראה לך משוגע? כוונה, מתי לאחרונה הסכמת לחשוב בצורה משוגעת? עכשיו, רבי נחמן אבל מדייק שנראה כמשוגע, כי זה לא באמת משוגע, אין פה עניין שתשתגע. העניין הוא, שתהיה מוכן לבדוק גם דברים שנראים לך כשיגעון. זה העניין. ושימו לב מה רבי נחמן אומר. אבל גם זה סוג של שיגעון. תמיד ביחס למשהו זה שיגעון. ושימו לב מה רבי נחמן אומר.
בבחינת באהבתה תשגה תמיד. יש פסוק שאומר, למען אהבת התורה, אתה עושה טעויות. כאילו מרוב שלמדת כבר השתגעת, אבל רבי נחמן אומר שבשביל אהבת השם, צריך לעשות דברים הנראים כשיגעון. זאת אומרת, אתה צריך להיות חולה אהבה, עד כדי כך שמחן גם להשתגע, גם לקצץ הנטיות, גם למות, וגם להיכנס על עצם לשאול. זאת אומרת, אתה צריך להיות משוגע על הדבר, בלי שום תנאים. כאילו, אתה אומר, אני אובססיבי, אני אבין את מה שקורה איתי, בטירוף, בשיגעון. רבי נחמן יש לו בספר סיפורי מעשיות, באחד הסיפורים, שהוא מספר שהשודד רץ ועשה איזה... רבי נחמן אומר, יש שם שני דברים. קודם כל הוא אומר שהשודד, כשהוא רוצה לשדוד, הוא לא חושב עם שכל. למה? כי הוא אומר, בכל מקרה לא אכפת לו למות. אז הוא עושה, זה אומר להם, לא אכפת לי, נמות, נמות. עכשיו מה שרבי נחמן בעצם... שודד של מתח, של איזה תקופה. לא, אבל שודד הים, הוא דיבר על שודד הים. לא, לא, בסדר, בסדר, הוא דיבר על השודד, לא, היה שודד שרדפו אחריו, וזה וזה וזה, נגיד בן לאדן, נגיד שהוא נלחם על חייו. הוא נלחם, אין לו שם איזה, הוא אומר, בכל מקרה אם תופסים אותי, הורגים אותי, אז יאללה, בוא נלך עד סוף. כאילו, כמו משוגע נלחם. אז רבי נחמן בא להגיד בזה, ובמקום אחר רבי נחמן אומר, באותו דימוי, כי יש שם דימוי על מישהו שחטף את הבת מלכה, שהוא פרץ לארמון וחטף את הבת מלכה, ורבי נחמן אומר, כדרך השודדים שאינם חסים על חייהם. ובמקום אחר רבי נחמן אומר, על אחד שהציל את הבת מלכה, שאיך הוא הציל אותה, שהוא גם פרץ לארמון והציל אותה, ורבי נחמן אומר, בלי שום שכל. פשוט נכנס, והוא אומר שבגלל הטירוף של הבן אדם, השומרים לא עצרו אותו. כי אם הוא היה נכנס עם ספק, תגידו לי, אני יכול להיכנס? מה אתה נכנס לפה? יורים בו. אבל הוא כאילו בא בכזה ביטחון שהוא הולך עכשיו לכבוש, להוציא את הבת מלכה, הוא כאילו היה בכל כך ביטחון, שהם אפילו לא העלו ספק, אולי הם אפילו לא חשבו מה הוא עושה פה. כאילו, מה זאת אומרת מה הוא עושה פה? הוא כאילו הוא לא הטיל ספק בעצמו. והוא באמת תפס אותה. יכול להיות שלא ראו אותו. לא, לא. הם כאילו לא ראו אותו, זאת אומרת, הוא כאילו כל כך היה בטוח, אני הולך להוציא את הבת מלכה, אני הולך להוציא את הבת מלכה, ולא ראה את זה, ואז כאילו הם קיבלו את זה כבר כהגיוני, נכון, הנה הוא פה, כאילו זה היה להם הגיוני בגלל הנחישות שלו. עכשיו, רבי נחמן אומר, בשביל עבודת השם, אהבת השם צריכים לעשות דברים הנראים כשיגעון. עכשיו, ומה רבי נחמן אומר? צריך להתגלגל בכל מיני רפש וטיט, בשביל עבודת השם יתברך. מה זאת אומרת? הכוונה היא, אתה צריך להיות מוכן לסבול הכל למען הדבר. אבל כשאני אומר לסבול, זה לא דווקא לסבול פיזי, זה לא נושאים את עצמך על נמלים. זה אומר לסבול הכל, הכוונה ברמה רעיונית. אתה צריך להיות מוכן לחשוב על כל האופציות, גם האופציות שנראות לך הכי מטורפות, הכי רעות, הכי מדכאות, גם עליהן תחשוב, בשביל... אם אתה באמת רוצה להבין את המציאות, אתה צריך לחשוב על הכל, אתה לא יכול להגיד, אבל יש משהו שלא בדקתי. כי אם לא בדקת, זה כמו פאזל, שעד שלא ראית את כל החלקים, אתה לא יכול לדעת מה יש בפאזל. אתה לא יכול להיות בטוח מה ש... נגיד, אתה רואה מספר ארוך, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. עד שלא ראית מה כתוב בקצה האחרון, אם כתוב מינוס או פלוס, אתה לא יודע אם זה טוב או רע. או שזה כתוב גם פלוס וגם מינוס אולי, או כתוב בערך. עכשיו, מה אני בא לומר? הוא לא יכול להגיד, אני מנסה להבין את עצמי, אבל יש מחשבות מסוימות שלא בודקים אותן. במהותו לא חוקרים, עצמותו, כל מיני, אין דברים כאלה. שמה רבי נחמן אומר? ולאו דווקא מצווה ממש, אלא כל דבר שיש בו רצון השם, גם כן נקרא מצווה. רבי נחמן אומר, שתדע לך... מה זה רצון השם? אז אני אסביר, במובן הדתי, קודם כל נסביר מה הפירוש במובן הדתי. במובן הדתי רבי נחמן אומר, אתה צריך להיות מוכן לעשות דברים שנראים כשיגעון, לא רק עבור מצווה מדרג מצוות, אלא גם עבור דבר שאתה חושב שהוא יעשה לאלוהים יותר טוב. אז אם אתה חושב שזה יקרב אותך לאלוהים, תהיה מוכן להשתגע למען זה, גם אם זה לא מצווה מפורשת. מה רבי נחמן אומר? כי יש דרג מצוות, ולכל דרג מצוות יש ענפים רבים. וכל דבר שיש בו רצון השם שעושים בו נחת הוא בחינת מצווה, וצריך לגלגל עצמו בכל מיני רפש ביתית כדי לעשות איזה רצון ונחת רוח לשם יתברך. רבי נחמן אומר, אתה צריך להיות מוכן להתגלגל ברפש ביתית, בבוץ, באפר, להשתגע, שידרכו עליך, הכל,
בשביל לעשות נחת רוח לאלוהים, גם אם זה לא מצווה, זאת אומרת, גם אם אלוהים לא ביקש ממך, אתה חושב שזה ישמח אותו? תעשה. עכשיו, מה זה אומר באנלוגיה אלינו? זאת אומרת, שאם אתה מחפש את עצמך, לך, כאילו, גם אם אתה יודע שיש דבר שיקרב אותך להבין, גם שם תמסור את עצמך. כאילו, אל תגיד רק אם. תראה, רק בזה לא צריך להתאמץ. לא, כל דבר. כל דבר שיכול לקדם אותך, למטרה שלך, כל דבר שיכול לקרב אותך, לך עליו. עכשיו. ואם אני לא מצליח? אם אתה לא מצליח, אז אתה תישאר איתנו פה בגנום. אנחנו ננסה להגיד את זה. אתה נעשה את כל האפשרויות שיש, אתה אומר, ואתה לא מצליח בתכלס, אז מה זה אומר? אז זה אומר שרבי נחמן היה שקרן, כי הוא אמר שאם תנסה תצליח. או אתה, הוא אמר אם תנסה תצליח, אתה אומר ניסיתי ולא הצלחתי, מסקנה הוא אדם שקרן או שקרן, נכון? אני אומר ששניכם שקרנים. אני אומר ששניכם דוברים. תקשיב, זה תמיד באופן, השאלה עד כמה אתה מוכן להתאבד על הדבר, עד כמה אתה אומר, אם לא, אני רוצה למות. ואם אני מתאבד על הדבר? אז אתה 100% מקבל אותו. למה? אתה בטוח שאם אני אתאבד על משהו אז אני אצליח בו? אם תתאבד עליו ברמה הרעיונית, 100% תקבל אותו. רבי נחמן אמר, אם תפתח את היד. נגד המלך שהוא בא... לא, עזור. קודם כל תבדוק. למה נחשון וקסמן שנכנס, זה... יש לי 1,000 סיפורים אחרים שאני יכול להביא לך שהם לא הצליחו. לי יש 1,003. גם שלא הצליחו, אבל לא רצו. גם שלא הצליחו, אפילו שהלכו בהתאבדות, ואפילו ברפש מתים, ואפילו מה שהקראת. אז מה זה אומר? שגם אם תלך בכל הרצונות, גם לא תצליח. אז מה זה אומר? אז איפה? זה אומר... אני לא מרגיש שיש פה אמת במילים האלה. זה אומר שיש לך קושייה. ככה פותחים, בלימוד... אני באתי לפעמים קושיות, אני באתי כדי שיתרצו את הקושיות. תקשיב, בוא תנסה להבין מה אני כן מנסה לומר. אני מנסה לומר... שכשאתה מנסה למצוא פתרון לאיזה בעיה, אל תפחד לחשוב בצורה משוגעת. זה המסר. אתה מבין את המסר? הבנת את המסר, כן. זה המסר. אתה קראת את זה מפנים, הכל. עכשיו בוא נמשיך. נו, אז אתה בא ומבין את זה גם בצורה משוגעת, נו. וזה מה שבאמת רוצים. אתה יש לך עכשיו בעיה, רצון, נכון? כן. אתה רוצה למצוא פתרון? כן. תנסה לחשוב בצורה יצירתית עד כדי שיגעון. זה המסר. אל תפחד להשתגע כדי למצוא פתרון. תחשוב, ואל תגיד לא, זה לא יכול להיות. ואם אני אשתגע? אז רבי נחמן אומר, ואם תשתגע, אז תשתגע. אה, ומי רפא אותי? אף אחד. נפקת. אז זה יפה. נפקת. אז זו תשובה. מה אתה מציע? אז מה אתה מציע? אדם שבא... אם תשתגע, אני מבטיח לך שאם תשתגע ותבוא אליי, אני ארפא אותך. הנה. אם תבוא אליי, אם כמשוגע, עדיין יהיה לך את השכל לבוא אליי, אני ארפא אותך. ואם אין לי מינוס במה, אני גם יכול לפעמים? גם, אם תרצה גם. אם תהיה נחוש, אם תהיה מספיק משוגע לבוא בכל מקרה, נעזור אותה. טוב, רגע, בואו נמשיך, תסתכלו, אני רגע רוצה להמשיך. תקשיבו את המסר, רגע, תקשיבו. אבל זה לא נושא שיחה, אבל זה מעביר פוקוס. לא, רגע, אבל כל מה שקורה זה הרצון של אלוהים. לא, רבי נחמן בא להגיד, תנסי להבין, עבודת השם פירושו להיות מחובר לאחד. רבי נחמן אומר, בשביל להיות מחובר לאחד, אתה צריך להבין את האחד. להבין את האחד, אל תפחד להשתגע כדי להבין את האחד. ואזי... אני לא מבין את האחד אף פעם, אז מה זה יעזור? אז לא אומר, שאנחנו עובדים עליך. רגע, רגע, אתה, שיש לך איזה בעיה, אז אתה אומר, טוב, אז אולי אני אתפלל יותר, ואז יהיה לי טוב. אתה מתפלל טוב, ולא נהיה לך טוב, נהיה לך יותר רע. אז מה זה אומר? ואתה משתק, לפי ההסדר שלך... או שתפסיק להתפלל, או שתתפלל עוד יותר טוב. אז זהו, ואתה מתפלל יותר טוב, זה עדיין לא נהיה טוב. אז תתפלל עוד יותר טוב. אז תפסיק, מה אתה רוצה בשנייה? תקשיב, יש לנו כמה תמתים, או להמשיך לסבול, או להפסיק להתפלל, או לצעוק יותר חזק. מה אתם מתאים? אין אלטרנטיבה אחרת. נכון, או להגיד דפקו אותנו. רגע, אבל אני רוצה, אבל יש פה מסר, תקשיבו שנייה, חזבי הזי. כשאהבתו חזקה כל כך להשם יתברך, עד שמסלק את כל חוכמתו ומשליך את עצמו לרפש שבטית בשביל עבודתו יתברך כדי לעשות לו איזה נחת רוח, הזי הוא טובה למוחין. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אם תהיה מוכן לזרוק את השכל שלך, את כל חוכמתו, את כל השכל שלך תזרוק, ותשליך את עצמך לתוך רפש ביתית, כאילו למקום הכי נמוך, הכי שפל, מה זה רפש ביתית? כאילו הכי נמוך, תהיה הכי שפל, אז זה טוב למוחין. מה הכוונה טוב למוחין? הכוונה, אז זה טוב לשכל שלך, אז השכל שלך עשית לו טובה. למה? כי אזי, עכשיו תקשיבו טוב טוב, כי אזי זוכה להשיג אפילו משהו למעלה מהמוחין.
מה שגם משה בחייו לא השיג. רבי נחמן אומר, אם תהיה מוכן לזרוק את הספר שלך וכו' וכו',